אמרו לי בואי יש מסיבה היום בדיוק בשש אז לא חיכיתי רגע והגעתי בחמש הבטיחו שיהיו שם ריקודים אורות חשמל אז חיכיתי וחיכיתי שיהיה פה קרנבל הזמן עבד חלפה שעה וראיתי שאיש לא בא אולי זו רק הייתה שמועה ואין פה מסיבה אולי טעות בכתובת איך הגעתי לכאן בכלל אבל לא אכפת לי להתחיל לבד בקרנבל כי אם אפשר לרקוד אז למה לעבוד רק תנו לי קצת בידיים למה לחכות כל רגע שעובר פה מתבזבז וזה חבל אז מה אכפת לי להתחיל לבד בקרנבל אני רוקדת על אי תנועה, יורדת אל סף הרחוב אפילו שכבר ערב, עכשיו קשה לי לעזור רוקדת ורוקדת במרכז המעגל ולא איפתי להמשיך לבד בקרנבל כי אם אפשר לרקוד, אז למה לעמוד? רק תנו לי קצב בידיים, למה לחכות? כל הרגע שעובר פה מתפספס וזה חבל אז מה איפתי להתחיל לבד בקרנבל? מאוחר לא יודעת מה קרה הייתה כאן מסיבה אבל הפקע נגמרה כולם הלכו הביתה התפזר המעגל פתאום מצאתי את עצמי לבד לבד בלי קרנבל אולי חלמתי חלום מוסר אולי זה קרה מזמן עכשיו אני בבית אבל אף אחד לא כאן לבד בתוך החושך תנו לי קצב וחשמל השאר כאן לא חשוב מיד יהיה פה קרנבל בקרנבל